ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל עוסף ומלאכה יומת. לתבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. פלא פלאות. אלה דברים אשר ציווה השם לעשות אותם? שבת זה לעשות או לא לעשות? שבת זה לא לעשות. הציווי הוא לא לעשות בשבת. הציווי הוא לא לעשות מלאכה. אז מה זה הדברים שציווה השם לעשות אותם? לא ברור, אה? מה זה? אלה הדברים שציווה השם לא לעשות. ציווה השם לעשות אותם? ששת ימים תעשה מלאכה? מה, הציווי הוא לעבוד שישה ימים? אין ציווי לעבוד ביום שישה ימים. אין ציווי כזה. אחד שעובד שישה ימים לא מקיים מצווה. ודאי שהוא מקיים מצווה בזה שהוא עושה לביתו ומביא פרנסה הביתה, זה לא קשור לכאן. מה זה ששת ימים תעשה מלאכה ושבת? שבת שבתון לאדוני כל העושה בו מלאכה יומת. אתה מדבר על לא לעשות מלאכה. אז מה זה אשר ציווה השם לעשות אותם? אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, פרשה קודמת, ראינו ציווי השבת ביתר שאת וביתר עוז. תסתכלו מה כתוב. ששת ימים זה, נראה. איפה זה בהתחלה? כאן, כן, זה בהתחלה. ככה. ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה דבר לבני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמור. כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת, כי אני אדוני מקדישכם. ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם, מחלליה מות יומת. כי כל העושה במלאכה ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמיה, ששת ימים יעשה מלאכה. ביום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת. שום כמה פעמים התורה מזכירה מות יומת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות שבת דורותם מרית עולם. בני ובין בני ישראל תהיל עולם כי שתים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ביום השביעי שבת ויהי נפש. ראיתם כמה התורה מזהירה כאן על השבת? בפרשת כי תישא סמוך למעשה העגל, כל מי שמחלל את השבת כאילו עובד עבודה זרה. כל מי ששומר את השבת אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש מוחלים לו. שנאמר, אשרי אנוש יעשה זאת ובין אדם יחזיק בה, שומר שבת מחללו, שומר ידו מעשות כל רע. מה זה אומר? אשרי אנוש יעשה זאת, אנוש. למה כתב אנוש? אומרים חז"ל, אפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש, ושמר שבת מוחלים לו. מה שכתוב שם, משומר שבת מחללו, אל תקרא מחללו, אלא מחללו, מחול לו, מוחלים לו כל עוונותיו. מעלה של השבת היא גדולה ועצומה, ותראו. והקל משה את כל הדת בני ישראל, למה הקיל אותם? מה קרה? מה קרה? זה קל. מצוות שבת נאמרה בהקל. למה? ללמד אותך שצריך להקיל בשבת קהילות ברבים ולעשות שיעורי תורה. וללמד את עם ישראל מה מותר בשבת ומה אסור, מאחר ורבו ההלכות. רבו הדינים של שבת פילי פלאות. כמה דינים, כמה הלכות, למדת מלאכות ותולדותיהם וכל המסתעף. יש אנשים שחושבים ששבת מתחילה ונגמרת בלא מדליק אש וזהו, בזה זה נגמר. לא, אנחנו לא מדליקים אש, אנחנו עושים באותו, אנחנו לא מדליקים אש. אם אתה מדליק, נוצא באותו, אתה מדליק אש. לא, זה עם מפתח שלא יפתחו לך את הראש. מה עם מפתח? אתה מדרוב? מה זה הקשקוש הזה? רבותיי, צריכים לדעת, שבת לא מתחילה ונגמרת רק בעברת אש. שבת יש לה דינים של בורר, סוחט, טוחן ולבן, לש, מעבד, יש מיליון הלכות, מיליונים. רבותיי, אנחנו יושבים בכל, אני לומד עם אברכים, אנחנו לומדים יחד, שולחן ערוך, טור בית יוסף, סימן אחד, רק הלכות מבשן, אתם לא מבינים כמה אנחנו יושבים, והחודשים. על עניין אחד, על דיני בישול, וזה לא נגמר, זה לא התחלה ולא סוף. אז מה? בן אדם יכול לגשת לשבת בלי ללמוד, בלי לדעת את הדינים, ולהגיד אני שומר שבת, על מי אתה עובד?
אקל. ויקל משה את כל הדת בני ישראל. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. פסח מתקרב. כמה אנשים רוצים לדעת על פסח? וואו, אתם לא מבינים. אפילו הרחוקים רוצים לדעת. אין רחוקים בעם ישראל. כולם קרובי השם הם. אבל יש מתרחקו מחמת המציאות, מהמצוות, מהתורה. ועל הם גם כן, פסח בשבילם זה וואו. פסח בא רק 7 ימים בשנה, לא יותר. פסח, עם כל חומרותיו, הוא הרבה יותר קל מהשבת. פחות חמור משבת. פסח בטופ, בטופ, בטופ שלו למעלה, זה איסור קרת, לא יותר. אין בו חיוב מיטה. בית דין לא יכולים להרוג עליו. שבת, מי שמחלל שבת חייב מיטה בבית דין. ובאיזה מיטה הכי חמורה מ4 מיטות, סקילה, שריפה, הרג, חנק, הגמרא אומרת, סקילה חמורה שבכולם. הוא נהרג בסקילה. זה לא בדיחה. שבת, מי שעבר במזיד עם עדים והתראה, חייב סקילה. בלי עדים והתראה, חייב קרת. אם זה היה בשוגג, חייב חצת. מה זה, בדיחה? פסח אומנם בקרת, אבל אין בו מיטת בית דין. פסח בא 7 ימים בשנה. שבת בא כל שבוע. איך יכול להיות, רבותיי, שיהודי זלזל בשבת הקדושה, שהיא מרכז העולם? אין לך יום יותר גדול מהשבת בשנה, אפילו כיפור לא. ותראה את הגודל לפי העולים לתורה, הגמרא אומרת. יום חול, 3 עולים לתורה. ראש חודש וחול המועד, 4 עולים. למה יש שם הקורבן מוסף? עוד עולה. יום טוב, שיש בו כבר איסור עשיית מלאכה שלא לצורך אוכל נפש, 5 עולים. יום כיפור, שאפילו מלאכת אוכל נפש אסורה בו, 6 עולים. שבת, שאסור בו הכל, 7 עולים. אין יותר משבת. גם כיפור אותו דבר. מי שאכל ביום כיפור, אין לו מיטת בית דין. שבת, זה חייב מיטה. אז איך אנחנו יכולים להקל ראש בשבת הקדושה, האחים שלנו? איך? אחים ואחיות יקרים, שכל אחד ידע ששבת היא מקור הברכה, מקור ההצלחה. תראה, כל מי שפגע בשבת במשך כל הדורות כולם נפגע. חשב שיעשה קופה מהשבת, אבל נהיה לו קופה של שרצים, נהיה לו צרות. קו-אופ, רשת הריבוע כחול. היום אין להם לא ריבוע ולא כחול. לא נשאר כלום. למה? הם התחילו לעבוד בשבת. החשבון הפשוט לפי השכל של האדם, שזה היגיון, בלי אמונה, מה אומר? אם אני עובד 6 ימים, אני מרוויח 7 פי 2. ולא רק זה, שבת אתה גם בלעדי. אין הרבה חנויות פתוחות, אז בכלל יבואו אליך, אתה מקבל הרבה קונים. מה היגיון אומר? שירוויחו הרבה יותר. מה אמר מרן הרב עובדיה עליו השלום באותה תקופה? הם יפלו ויאבדו את כל מה שיש להם. היה ככה או לא היה ככה? היה ככה. לא נשאר כלום. אז אתה רואה שזה לא הולך פה עם שכן. עכשיו אני אעבוד בשבת, אני ארוויח. הלו. אתה תעבוד בשבת, אתה תפסיד את כל מה שיש לך. שבת קודש. שבת היא מקור הברכה. אומר הזוהר הקדוש, שיטה יומין ינקין מינה. כל 6 ימי החול מקבלים ברכה מהשבת. בלי השבת הם לא יכולים לעמוד. 3 ימים הראשונים של השבוע, 3 ימים ראשונים, ראשון, שני, שלישי, מקבל כוח משבת שעברה. רביעי, חמישי, שישי, מהשבת הבאה. אומר המדרש, שעה שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, כל יום יש לו בן זוג. יום ראשון יש לו זוג את יום שני. יום שלישי יש לו את יום רביעי בן זוג. חמישי יש לו בן זוג את יום שישי. באה השבת לקדוש ברוך הוא, אמר לו, מה זה, אני בודדה? איפה, מי הבן זוג שלי? אמר לה, בן זוג שלך זה עם ישראל. אז השבת היא הקלה שלנו, לחד עודי לקראת. זה הקלה של מי? שלנו. איך תקבל את הקלה? צריך לקבל אותה בשמחה, באהבה, עם הטעמים, עם ריחות טובים, עם מאכלים ערבים, עם השקעות טובים, עם פיצוחים, עם שמחה, עם שירה, עם דברי תורה. יש כמו השבת שלנו בעולם, תגידו לי. יש בעולם מקום שאדם יכול להיות רגוע ושלב כמו בשבת, חפשו, לא תמצאו. חבל לכם על הזמן. שקט. אין לא טלפון ולא פלאפון. אין חדשות ואין ישנות. אין כלום. חוץ מ... אתם יודעים, השעון, אנשים מדליקים אור בשבת. למה אתה מדליק אור בשבת? יש שעון שבת. תראו איזה יצר הרע. לא, אני רוצה להדליק. מה יצר הרע הזה? יש לך שעון מדליק לבד, מחבא לבד. מה העניין? הכי משוכלל, לא? לא, אני רוצה להדליק. שוגע.
מדליק לך לבד, חבל לך לבד, אתה לא צריך תעשה, לא נוגע. אוכל מבושל, יושב על הפלטה, הריח שלו מגיע מסוף העולם עד סופו. אתה עולה במדרגות, אתה עושה ככה. העדים לוקחים אותך במדרגות. אתה עולה עם העדים. אתה עולה. איפה החלות של שבת? יש דבר כזה? הטעם של החלות על הפלטה, הטעם של התבשילים של שבת, יש להם טעם מיוחד. מה אומרת תבשיל של שבת ריחון עודף. תנסו לעשות חמין ביום ראשון, תגידו לי אם זה אותו טעם. בחלומות בלילה. בחיים לא. תעשו דגים ביום ראשון, תגידו אם זה טעם כמו בשבת. חבל לכם על הזמן. ליום שבת יש ברכה מיוחדת. ברכו במן וקידשו במן. יום שבת יש לו ברכה. שבת יש דאבל. לחם משנה. הברכה היא כפולה ומכופלת. מי ששומר את השבת, השבת שומרת עליו. מי שלא שומר את השבת, השבת נפגעה ממנו, הוא ייפגע. פעם אמר אדמו"ר אחד גדול למישהו, אמר לו שהוא חולה. אמר לו, דע לך, כתוב, שבתי מלזעוק, ורפואה קרובה לבוא. אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל לא יבואי לך, אם תזעק לקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אתה בצרות. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, ששבת זה עשייה. ושם הראו בני ישראל את השבת? לעשות את השבת. הנה אותו שאלה מה ששאלנו פה. אלה דברים שציווה השם לעשות אותם. מה זה לעשות אותם? לעשות? זה לא לעשות. מה זה בשם הראו בני ישראל את השבת לעשות את השבת? יש אנשים שבאים בטענה. כבוד הרב, אתה אומר ששבת זה כיף. אני סובל בשבת. חכה, מתי תצא? יש כאלה רוצים שיצא כוכבים כדי לעשן. מוכן שתיתן לו גם מקל בראש שיראה כוכבים בשביל לעשן. הלו, שבתי טובה? אתה לא טוב. שבתי טובה, אתה לא טוב. למה? מה זה בשבת ובשבת השבת לעשות את השבת? מה זה? שבת עושים? שימו לב לאמירה המקובלת בין בני האדם. אח שלי, איפה אתה עושה שבת? אני עושה שבת, השבת אצל חמתי. שים מרחם עליי ונשמתי. אני השבת אצל ההורים שלי. אני עושה שבת אצל אחי. אני עושה שבת בבית. שמעתם פעם אחת למד החבר שלו, איפה אתה עושה ראשון? אם אתה מסתון, מה זה עושה ראשון? איפה אתה עושה שלישי? מה זה עושה שלישי? מה זה עושה? שבת עושים. למה? אני אשאל אתכם שאלה, האם אני עכשיו בישלתי אוכל מאוד טעים, ומישהו בא וטעם אותו והתעלף? איזה אוכל, דברים כאלה. תן לי את המרשם. קח מרשם. אז יש את המצרכים שצריכים שרואה את הכנה. יש אחד שיביא את המצרכים, אבל בעוד הכנה הוא זלזל. שזלזל בהוראות ההכנה, רבותיי, בא מישהו טעם אצלי, אחרי זה טעם אצלו, טעם אצלי הרגיש גן עדן, טעם אצלו הגיע לגן עדן. מת. איזה? בר מידן, מה זה? מה עשית שם? זה נראה כאילו הוא שם במקום מפקת מרק עוף, הוא שם מפקת כביסה. תגיד לי, מה עשית? אתה בישלת או שאתה עשית פה איזה מטען חומר נפץ? זה אוכל? אבל זה לא יכול להיות, שמתי את מה שהוא אמר לי. כן, הוראות ההכנה, איך עשית? רבותיי, שני אנשים יעשו אותו אוכל, לא יצאת אותם. ידיים של בן אדם, איך הוא יודע לבשל? שבת עושים. כמה שאתה מתכונן לשבת, היא מתכוננת לקראתך. אם אתה תתכונן לשבת במחשבה, דיבור ומעשה, אתה תקבל אותה כמו שצריך. תתכונן לשבת. איך מתכוננים לשבת? הולכים למקווה. קוראים שניים מקרא ואחד תרגום. יש יהודים שלא קוראים שניים מקרא ואחד תרגום. זה סימן רשפהם בשולחן ארוך. כתוב שם המרן אומר, את הגמרא, מסכת ברכות, שכל אדם חייב להשלים פרשיותיו עם הציבור שניים מקרא ואחד תרגום. ואפילו עטרות ודיבון. לכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, תקשיבו למילים הבאות, משלימין לו ימיו ושנותיו. ביטוח חיים אמיתי. מה זה שניים מקרא ואחד תרגום? פה הוא נסביר. השבת הזאת יש לנו שתי פרשיות, ויקל פקודה. אז מה עושים? אז אני מתחיל. ביום שישי, למשל, אני בא בבוקר ואני קורא, ויקל משה את כל הדת בני ישראל, פעמיים פסוק, פעם אחת תרגום אנקלוס. בפסוק הבא, פעמיים פסוק, פעם אחת אנקלוס. זה לוקח זמן. אבל יש כאלה אומרים, שמע, זה כבד עליי. כבד עליי, כבד אבז. מה אתה רוצה שנעשה? זה הלכה. מה אתה רוצה, ביטוח חיים בחינם? זה לא ביטוח חיים שאם תמות ישלמו כסף למישהו, פשוט תשאיר אותך חי. מי לא רוצה לחיות? אז מה יעשה?
פטנט פשוט אפשר לעשות. תעשה את הפטנט של הגאון מווילנה. אמר הגאון מווילנה, כיוון שזה נהיה לאדם כמו מסע ונהיה כבד, יחלק אותו לשישה ימים. שבעה ימים. ביום ראשון, ריח הפרשה מחולקת, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי. יום ראשון תקרא ראשון. כמה זה לוקח? 7, 8, 10 דקות בגג. יום שני תקרא שני. יום שלישי תקרא שלישי. עד שביום שבת אתה קורא שביעי, סיימת. מה יותר פשוט מזה? נו, אז מה? לא חבל להפסיד? זה נקרא הכנה לשבת בדיבור. אז אדם מתכונן לשבת. אדם הולך למיק והוא מתכונן לשבת. אדם עוזר בבית באיזה תבשיל, כתוב בחז"ל, שולחן ערוך מפורש. אדם חייב כל אחד להשתדל עבור השבת. אפילו רבנים גדולים, תלמידי חכמים, הגמרא מספרת מסכת קידושין דף מ"א. האיש מקדש בו ובשלוחו, מצווה בו יותר מבשלוחו. אף על פי שאני יכול לעשות מצוות על ידי שליח, אבל מצווה שאני אעשה את המצווה זה יותר מעל ידי שליח. הגמרא אומרת, חכמי ישראל, אפילו שהיו גדולים בתורה, כל אחד מהם היה עושה איזה פעולה לכבוד שבת. זה היה מולח את הדג, זה היה מבשל, כל אחד היה עושה איזה פעולה. מה אתה גדול הדור, מה אתה עושה? אני עושה לכבוד שבת. וכך כתב מרן בשולחן ערוך, אפילו אדם חשוב יעשה משהו לכבוד שבת. אז כל אחד מאיתנו, אחד לא יכול לעשות יותר מדי, שים בקבוק קולה במקרר לכבוד שבת, עשית פעולה לכבוד שבת. תכין לאשתך את הנרות בשביל שהיא תדליק, רבנו אריק כותב שזה מעלה גדולה, תכין לה את הנרות. תלך, אני יודע מה, תסדר את הפלטה לכבוד שבת, תשים את הסירים עליה, תגיד לכבוד שבת קודש. בכל פעולה שאדם עושה לכבוד שבת, תגיד לכבוד שבת קודש, זה משרה קדושה על התבשילים, כחתם של הבוע, כחבי הפוסקים. אז זה משהו אחר, רבותיי, לעבוד שבת כמו איזה גולם, ליפול עליה, בטח שאתה תרגיש שאת לא קשור. כשאתה מתכונן לכבוד הקלה, גם הקלה מתכוננת לכבודך. מתלבש יפה לכבוד שבת. יש אנשים, מה אתה לובש בשבת? בא לך בשבת עם ג'ינס קרוע, חולצה עם גולגולת וארבע עצמות, כאילו הולך לאכול למישהו את הגמוח. מה אתה משבט זולו? מאיפה הגעת? תלבש יפה לכבוד שבת, ככה אתה תבוא לחתונה שלך? זה חתן או חסן? זה חסן זה. ככה הולכים? תלבש בשבת יפה. עכשיו יש אנשים, מה? הוא לא הולך השבת לבית כנסת, אשתו הלכה ללדת נגיד, בסדר? בוא נדבר על דברים טובים, אשתו הלכה ללדת עם הילדים בבית. אתה צודק, צריך להישאר עם הילדים. בסדר. אז הוא לא מתלבש לכבוד שבת, הוא אומר, מה, אני לא הולך לפה קום, אני בבית. רגע, רגע, לא הבנתי. כשאתה לובש בשבת בגדים יפים, זה לא לכבוד האנשים שיראו אותך, זה לכבוד השבת. גם בבית חייב להתלבש בגדי שבת. מה זאת אומרת? יש נשים, בעיקר זה מצוי אצל נשים לצערנו, אם השבת נראית כמו לטיפה, מחלוע כולה, כל הבגדים שלה מסריחים, הרחם השם, כל הבגדי העבודה היא ככה. הוא אומר, אני לא הולכת לאף מקום. מה זה שם מקום? למה את לא מתלבשת יפה לכבוד שבת? והיא לא הולכת, שבת פה, שבת שם. אני צריך ללכת כדי לקבל אותה, היא בבית שלך. חייבים להתלבש יפה לשבת. רבותיי, כמה שאני אתכונן יותר לכבוד השבת, אני ארגיש ואחוש את הקדושה שלה יותר. לאכול לכבוד שבת, לשמוח לכבוד שבת, לענג את השבת. ויש פה איזה מערוף מאוד יפה. הגמרא אומרת, בניי לבו עליי ואני פורע. אם אדם מוציא הוצאות לשבת, מקבל את זה חזרה. מה שאתה מוציא, השם מחזיר. על חשבון המלך, שאתה בא שמו, לא אכפת לך. אם היה בך עכשיו איזה מיליונר, אומר, מה שתקנה עליי, אל תעשה חשבון. תאמין לי, היית לוקח את כל הסופר. לא אכפת לי, הוא שלם. מה הבעיה? אז אדם יקנה יפה, דברים טובים, לכבוד שבת, יענג אותה, בתבשילים, בבשר, בדגים, בכל מיני דברים, כן? כמו שצריך. שבת? זה גן עדן, עלי אדמות. האוכל טעים, המשפחה מלוכדת, כולם ביחד, שרים, שלום עליכם ביחד, יושבים, אוכלים, איזה שקט, איזה דממה, איזה נחת, איזה שלווה. איך אפשר לאבד דבר כזה? מי שפעם לא שמר שבת והיה קשה לו, תשאל אותו היום. ברור העולם יגיד לך, אתה יודע מה, אני מרשה לך לחלל שבת. חז ושלום, כאן. אתה מוכן לחזור אחורה? הוא יצחק עליך. מי יכול לוותר על דבר כזה? אין כזה, כזו הרגשה באף מקום בעולם. איפה שלא תלך, לא תמצא כזה דבר.
גם הטעם של האוכל, גם השירים, גם השלווה, גם המשפחה מלוכדת סביב השולחן, בניך כשתילי זיתים סביב שולחניך, גם הדברי תורה, הכל זה עולם אחר לגמרי. פתאום יש לך שלווה, מנוחה, אין עסקים, אין כלום. כלום. ציון נגע, אתם מכירים אותו, שיהיה בריא, שמשלח לו פרש לרע. הוא יום אחד מספר לי, אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה? אומר, תראה מה זה, איך אפשר לקדש שם שמיים, בלי לדעת אפילו שאתה מקדש שם שמיים. אמרתי לו, מה? אומר, בבניין שלי, גר, אני לא בקשר עם השכנים, אני חרדי, כולם, אני לא בקשר איתם, תמיד, שלום, שלום. יש לי בבניין שכן, נהג מסעית. רול. נהג מסעית, גדול. שלום, שלום. יום אחד, בלת שבת, אומר לת שבת, אנחנו יושבים, שלום עליכם, קידוש, אוכלים, אתם יודעים שאוכלים, שומעים את הרעש של המזלגות עם הצלחות, לק, לק, לק. מתום באמצע הקיד, באמצע הסעודה, אני שומע דפיקות בדלת. מי דובק פה, מי מכיר אותי, מי יש לי קשר, פותח את הדלת, רואה את השכן נהג המסעית. מה? שלום, שבת שלום, כן? שמע, אני אגיד לך משהו. אתה לא מבין מה אתה עשית לי. מה עשיתי לך? אמרו לו, אתה ריסקת אותי. אני ריסקת, מה עשיתי? אמרו לו, תראה, מה יש לי ביד? מחילה מכבודך, יש לי דלי משפח של זבל ביד. אמר לי, אני שומע את הרעש אצלכם, את השירים, את האוכלים. פתחת את הדלת, אני רואה את הנרות שבת, את היופי, את הניקיון, כולם ביחד אוכלים. אין לי דבר כזה. אומר לי, אני חזרתי מהעבודה לפני חצי שעה עם המסעית כמו סוס. הגעתי הביתה, אשתי אומרת לי, קח לך מהמקרר נקני, כי פסטרמה שים בזה, תחנק בשקט. נראית לי חיים. למה אתה תהנה משבת ואני לא? גם אני רוצה. משבת הבאה, אני אומר לבעל הבית שלי שאני מפסיק לעבוד מוקדם, אני רוצה שבת כמו שלך. אני הולך להגיד לאשתי שאני רוצה נרות שבת, ואני רוצה סעודה בליל שבת, ואני רוצה קידוש, ואני רוצה לבוא איתך לבית הכנסת. שמעתם? אותה יהודי הזה מזה חזר בתשובה. ושבת הבאה עשה את זה, והוא התחיל לשמור שבת, והשתבח שמו לעד, מזה התקדם הלאה. תראו מה זה. השירים שלך, מישהו עבר במדרגות, שמע רק אפילו את הרעש של המזלגות. תראה מה אתה עושה. רבותיי, אנשים מקנים, אין להם כזו שבת. אצלם, אנשים בלי תורה, מתי נפגשים עם המשפחה? מתי יש פגישה של משפחתית? יום הולדת, אירוע, מישהו מת, מישהו קם לתחייה, יודע מה... מתי נפגשים? אצלנו כל שבת המפגש הזה בבית הכנסת, שבת שלום, כל החברים ביחד, שבת שלום, חוזרים הביתה, אוכלים יחד, יושבים יחד, מדברים, שוחחים, דברי תורה, שירים, גן עדן עלי אדמות. אין שלווה כזאת. שתדעו לכם רבותיי, אין אי אפשר למצוא שלווה כזאת. אנשים לוקחים סמים כדי לקבל שלווה, הם הולכים לשלוותה, לא לשלווה. תפק להם המוח. שבת קודש, תהנה. גם אתה נהנה וגם משלמים לך שכר. איי, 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 רבותיי, דעו לכם. וזה ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת. אלה הדברים שציווה השם לעשות אותם. אתה רוצה שבת, תעשה אותה. תבשל אותה, תכין אותה, תתכונן אליה. שבת לא נופלת עליך פתאום. לעשות אותה. אומר האור החיים הקדוש, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, תדע לך, אתה יכול לעשות שבת. שאמור יעשה את השבת, לעשות את השבת, מי שמקבל שבת יותר מוקדם, הוא עשה שבת. הוא הפך את החול לשבת. מוצא שבת, הוא המשיך קצת רבנו אותם, הוא הפך את החול לשבת. הנה, עשית שבת. רבותיי, בן אדם יכול בעולם הזה להגיע למדרגות כל כך חרמות, ואנחנו מתעסקים בזוטות. שבת קודש, כי קודש היא לכם, לכם זה בשבילכם, לטובתכם, להנאתכם. אתה לא עושה טובה לאף אחד. וגם מי שחושב שהוא כבר שומר שבת, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא עומדים מספיק הלכות, אז אנחנו לא שומרים שבת. מי שחושב ששומרים שבת זה משהו ככה מצומצם, הוא טועה. יש כאלה שואלים, רגע, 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 רגע. מה, מה, מה יש בזה? מה יש בזה? מה, מה, מה? כתבתי עלי. מה זה, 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 זה עבודה? שאנשים יש להם מילה, זה עבודה? מה זה עבודה? זה נקרא מלאכה. אני אשאל אתכם שאלה. שאנשים חושבים שבשבת מה שאסור זה משהו שקשה לעשות. זה ממש לא נכון.
אם אני עכשיו רוצה בשבת ללכת ולהרים שולחן ששוכן 100 קילו, אני ועוד מישהו, יש איסור בדבר? לא, תזיז אותו. ואם אני רוצה חס ושלום לכתוף עלה בשבת, להדליק גפרור, ללחוץ על מצית, זה אסור. אז מה, תגיד לי, זה קל וזה קשה. אדם לוקח בשבת שגפרור ושובר אותו לחצי כדי לעשות ממנו כיסם שיניים, עבר על איסור של מתקן כלי. אדם לקח בשבת בסמים, שבר אותם ועשה מזה כיסם שיניים, עבר על איסור. אדם ברר אוכל, הוציא פסולת מתוך אוכל, הוא לא אוהב את הצימוק באורז, הוא הוציא אותו החוצה, עבר על איסור, בורר מדאורייתא. מה? מה עשיתי? אח שלי, זה חייב סקילה. אתה לא חושב שאתה מגזים? אם אני הייתי כותב את זה, אני הייתי מגזים. אבל זה הקדוש ברוך הוא. ולמה באמת זה אסור? כי ההגדרה היא לא כמו שאתה חושב, זו לא הגדרה של קושי. כל מלאכה שעשו אותה במשכן, בשביל זה מלאכת המשכן, נשמחה מלאכת שבת, שבת למלאכת המשכן, לומר לך, כמו כל המלאכות שבמשכן, שעשו במשכן, זה מלאכות שאסורות בשבת. אז זה לא משנה אם זה קל או קשה. זה משנה אם יש על זה תורת מלאכה או לא. אז צריך ללמוד את הגדרים, צריך ללמוד את הכללים, צריך ללמוד את ההלכות. אנחנו לא באים ממציאים דברים מהראש. אנחנו לא רפורמים, פורמים את כל מה שבא להם. עושים צחוק מהתורה, בית המשפט העליון אמר שהרפורמים הם מצוינים. בטח, לא רק שהם מצוינים, בית המשפט העליון רוצה שכולם יהיו רפורמים וקונסרבטיביים, כי הם יודעים היטב שהם בכלל לא קשורים לדת. זו קט. אלה קטות שהלכו ועשו מהתורה צחוק ועיתול. אלה אנשים שהשם ירחם ישמור ויציל, שהם קרובים לנצרות, מהרבה יותר מאשר ליהדות. לזה אפשר לקרוא יהדות? לא! יש אורתודוקסים ויש! לא! יש רק דת אחת. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אין שום שינוי בתורה. ומי שמרים יד בתורה בקוצו של יוד, אז הוא מחוץ לתמונה. אז זה לא קשור לתורה, זה המצאה. ובאים ובלבלים לנו את השכל. בית המשפט העליון מתערב בענייני דת, פתאום הם מבינים בענייני דת. הם עושים מה שהם רוצים. רוצים לגייר גויים? בגיור רפורמי? מה זה גיור רפורמי? כותבים לו שהוא יהודי. הוא באמת יהודי? הוא נשאר גוי. יגיירו אריתראים, יגיירו סינים, יגיירו פיליפינים, יגיירו אינדיאנים, יגיירו ויגיירו. זה גיור? מחר מוחרתיים ילך ויתחתן עם יהודייה? יהודי יתחתן עם אחת כזאת? הילדים שלו גויים. אז מה? איך אנחנו רבותיי נראה בעוד דור או שניים? יצטרכו מגילת יוחסין כדי לדעת מי יהודי ומי לא. מי להתחתן? חורבן העולם. אבל מה אכפת להם הם? הם המטרה שלהם לעקור תורה מישראל. המטרה שלהם להפוך את הכל לאנטי דתי. הם מתקרבים לבחירות. אדם אומר, אני דיברתי עם מישהו אתמול. נו, מה קורה? מה שלומך? מה מצביעים? אתם בדי מצביעים שעס, אני אומר, נכון? האמת, אני מסתפק בין זה ל... אתה יודע מה, אתה מסתפק. לא, הביטחון במדינה, צריך לחזק את הביטחון הזה. אמרתי לו, אחו שלי, צריך לחזק את התורה, הביטחון שלנו זה תורה. רבותיי, שיש שר ביטחון הכי טוב בעולם והכי חכם, מה ששומר עלינו זה התורה. הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע בכניסתו לארץ ישראל. מה אומר לו? לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. והגית בו יומם ולילה למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך, חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך אדוני אלוהיך בכל אשר תלך. זה המילים שאמר הקדוש ברוך הוא ליהושע. אתם תשמרו תורה, נשמור עליכם במלחמות. גם ככה במלחמות אתם לא יכולים להצליח מבחינת שכל. היגיון, עם ישראל יכול לעמוד דקה. מי ששמר, שומר וישמור, שומר ישראל, לא ינו ולא שן שומר ישראל, זה הוא יתברך. כשאנחנו שומרים תורה, הוא שומר עלינו. חס ושלום, אם לא שומרים תורה, תביא את הנשק הכי טוב בעולם. ואת הצבא הכי טוב בעולם, והרמת קל הכי טוב בעולם. אח שלי, אני לא רוצה אפילו להגיד מה יכול להיות. לדמיין גם. כשעם ישראל היו המכבים, הם היו מעטים מול רבים, חלשים מול חזקים. תיאורים מול תמאים, אוכלי שקט, חזיר ואכבר, כולם סוסים. זה יוון.
זה תרבות גוף, זה כולם מאומנים, כולם חיות. וניצחנו אותם. לא בגלל שהתאמנו בווינגייט. לא בגלל שהיה לנו איזה פצצות מתוחכמות, ממש לא. הם הביאו מזלג מהמטבח. הם לא ידעו להילחם בכלל, הם היו כהנים. וניצחנו את המעצמה הזאת. אז מה? יש קשר? המן הרשע רצה להכחיד את כולנו. מה ניצחנו אותו? עם יריות? שק ואפר יוצא על הרבים, עשו תשובה, ניצחנו אותו, השם תלה אותו, הפכת הכל והכל הסתדר. מה? במה אנחנו תלויים? אני לא מבין. יותר מי ששמרו ישראל על השבת, שמרה שבת על ישראל. שבת קודש זה מרכז השמירה שלנו. ושמרו בני ישראל את השבת ושמרה שבת את ישראל. אתה שומר, היא שומרת. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, ששבת זה לא כלי למשחק בכלל ולא כלי למיקוח. יש כאלה הולכים להתחתן. אני מתחתן איתך בתנאי שלא יהיה שבת בבית שלנו. אל תהיית בבית שלנו. עופי מפה. יא מחלוע. בגללך אני לא אשמור שבת? בגללך אני אכנס לגיהנום? בגללך אני אלחם במי שאמר והיה העולם? אני אתחתן איתך רק אם לא תשמרי שבת. לך מפה. לא רוצה לראות את הפרצוף שלך בכלל. זה כלי למיקוח בכלל. אתה תעבוד פה רק אם תעבוד 7 ימים בשבוע. לך הביתה. למה אתה מפרנס? מה אני? אתה זן ומפרנס? הוא מפרנס. לך הביתה. לא יעבוד אצלך גם אם תרצה. לא רוצה לעבוד אצלך את גמוך. זה לא כלי למשחק בכלל. זה לא שאלה בכלל. זה לא השאלה לא מתחילה. הרב, מה אני אעשה? השאלה מתחילה בכלל. אחד אומר לך, אתה עובד אצלי בתנאי שאתה הורג את אבא שלך. הרב, מה לעשות? להרוג את אבא שלי? נלך להשפוז לפני זה. אתה בא לשאול שאלה כזאת? אתה הולך לראות בשבת? אתה הולך לפגוע בשבת, באבא שלך, בבורא יתברך? כל המחלל את השבת, גמרא מסכת חולין דף ח', כל מי שמחלל את השבת, אינו מודה שברא הקדוש ברוך הוא בשישה ימים ונח בשביעי, דינו כגוי לכל דבריו, יינו יין נסך, שחיטתו נבלה, ואינו מצטרף למניין. זה גוי. הוא לא גוי, הוא יהודי, כי ישראל אף על פי שחטא ישראל, אבל יש לו דין של גוי. הוא יודע את כל ההלכות של השחיטה. הוא היה פעם בחור ישיבה, והיום הוא חלל שבת. הוא יודע להעמיד סכין, הוא יודע בקי בכל ההלכות. הוא שחט, מי שאוכל את זה אכל נבלה. הוא בירך לפני זה גם. גם בברכה שלו לבטלה. שחיטתו נבלה. מה? מי שאין לו שבת, אין לו יהדות. שאל החפץ חיים, אני לא מבין למה. מה דווקא מי שמגלח בתער? חמור מאוד. אבל עדיין, הוא לא נחשב, אחד שהוא לא... מי שעושה עבירות אחרות, מה המיוחד בשבת? אומר החפץ חיים, רבינו ישראל מאיר הכהן מרדין עליו ושלום. אומר, תראה, אם יש מקולת שכונתית, המקולת של שמוליק, הפינה של שמוליק, מכירים? דיברתי בכלל ברמת גן, היה מעדני הפרה הצוחקת. חיפשתי פרה צוחקת, עוד לא מצאתי אותה, בסדר. אז יש, אתה יודע, ש... אז אתה בא בשכונה, הפינה של שמוליק. יאללה, שיהיה, הפינה של שמוליק. עכשיו שאני בא לקנות אצלו, אני רגיל. אני קונה אצלו כבר מאז שהייתי ילד, לפני 20 שנה. ואני יודע, באים לחנות של שמוליק בבוקר וקונים. מה זאת אומרת? בבוקר הולכים לשמוליק. יום אחד אני בא ואני רואה שהחנות של שמוליק סגורה. מה אני אומר? טוב, לך תדע, אולי לא יכל להגיע היום. בא גם למחרת סגור. טוב, אולי חולה. עוד ליום למחרת סגור עוד שבוע, לך תדע, אולי בר מיניון שב שבעה. חודש לא בא, לך תדע, אולי טס לחול, אני יודע מה קרה. אומר החפץ חיים, כל עוד אני רואה את השלט שמוליק מעל החנות, אני יודע שמוליק יחזור. אבל אם יום אחד אני בא ואני רואה איזה מישהו מגיע עם טנדר, מוריד סולם, נפתח, כמו סולם יעקב, מעלה אותו למעלה, עולה למעלה, זט, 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 זט. מוריד את השלט של שמוליק, אני מבין ששמוליק לא יחזור יותר. פותחים פה חנות חדשה, שמוליק סגר את החנות. תקשיבו איזה משל מביא. אומר החפץ חיים, כל עוד יהודי יש עליו שלט שבת, זה יהודי. עדיין הוא יחזור, אומר הקדוש ברוך הוא. הורדת את השלט הזה שכתוב עליו שבת, היהודי ברח. שבת קודש זה לא קלף למיקוח. כתוב בהלכה שאדם
חייב למסור את כל ממונו כדי לא לעבור על איסור אחד בשבת. שמעתם? כל ממונו. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל ממונך. אז מה, זה קלף למיקוח בכלל? כן נשמור שבת, לא נשמור שבת, זה דיון בכלל, זה מתחיל בכלל. אני אתחתן איתך בגלל שאני אהרוג אותך. זה מה להתחתן איתך בשתי אלמנה שחורה? כן, אתה לא הבנתי. מה, אתה רוצה להרוג אותי? עבודה גדול למחתיא יותר מן הרוגו. מה, אתה רוצה שילדים שלך יהיו חללי שבת? מה, אתה הולך להיות לי דור של פושעים? דור של אנשים שמחללי שבת, שבוגדים בבורא יתברך? מה הדיון בכלל? אני אחזק אותה. חזק את עצמך. נראה אותך. הוא חזק אותה. חזק את עצמך. אחים יקרים, שכל אחד מאיתנו יבין ששבת קודש זה מקור הברכה. מי שפוגע בה, פוגע בעצמו. פוגע בכלל ישראל. מזיק לכלל. אני אספר לכם סיפור. אחד היה מגיע לשיעורים שלי באור יהודה, קראו לו ישראל. ישראל הזה הגיע מרמלה לשיעור, עם איזה חבר שהביא אותו. זה בן אדם, רבותיי, שהיה רחוק מתורה כמרחק שנות אור. לא שבת, לא כיפור, לא כלום. הוא למד בצעירותו בישיבות ובעט בכל. כלום! הוא היה ממש שונא. יום אחד הוא הסכים לבוא לשיעור. אמר לו, תשמע, זה לא רב כמו שאתה מכיר. חבל לך על זמן. הגיע לשיעור, ישב ככה. אמר, מה, למה פתח את הפה? מה שלא ייכנס דרך האוזן, ייכנס מהפה. נגמר השיעור, הוא בא אליי. הוא אמר לי, הרב, אני חייב להגיד לך משהו. אמרתי לו, כן. שלום עליכם, השם שלי זה ישראל, נעים מאוד, נעים מאוד, ברוך הבא. ישראל אשר בך את פער. לא כל כך את פער. חמץ בפסח, כיפור רוחה, אבל אני רוצה להגיד לך, פעם ראשונה בחיים שיש מישהו יצטרך להזיז לי פה, בום, לתת לי פצצה. תשמע, זה היה מדהים. אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה להצליח, תבוא גם שבוע הבא. התחיל לבוא קבוע, כמו שעון. היה בא, התחזק חבל על הזמן. התחיל לשמור שבת, התחיל להניח תפילין. כמה פעמים סיפר לי שיש לו קשיים בשמירת שבת. אמרתי לו, ישראל, אני רוצה להגיד לך, תדע לך, אתה התיקון שלך בעולם זה השבת, שמור עליה, היא תשמור עליך. אל תזל בה, תשמור על השבת. התחזק, היה נרחם, השתבח שמו, וואו. יום אחד אני רואה שהוא יפסיק לבוא לשיעורים. מי שאני רואה שמפסיק לבוא לשיעורים, אני יודע כבר, הוא מתחיל לצלול. נעלם, נעלם, חצי שנה, אחרי חצי שנה עוד פעם חזר. מה ישראל? לגבר השורש, ישראל, הזהרתי אותך, תשמור על השבת, זה החיים שלך, אל תשחק. ניסה, מסכן, לא הצליח. צא שבת אחד, בא אצלי אותו חבר שהביא אותו, דורון, אומר לי, הרב, שמעת מה קרה? מה קרה? ישראל, היה נשוי פעם שנייה, נסע עם אשתו, ועם הילד שלו, ילדה שלו, ילד שלו, למושב אחיעזר. אם אתם זוכרים את המקרה הזה, הוא נסע שם, הוא התהפך, ונהרגו שלושתם. אתם יודעים מה הכי מפחיד בסיפור הזה? אני שואל את עצמי, איזה פדיחה זה בן אדם מת עם עבירה כל כך חמורה, מגיע לשמיים, ממה הוא מגיע ישר עם חילול שבת? איזה פרצוף יש לו? איך הוא עלה למעלה? איזה פחד? איזה פחד? ולא סתם מת ופעם, בואי נה, תראה מה זה. וההמשך של הסיפור קצת יותר מפחיד. יש לו עוד שתי בנים, הם לא הסכימו לבוא איתו. למה? כי באותו שבוע עשו מבצע בבית ספר החילוני, מישהו הגיע לשם דיבר איתם, שמירת שבת, מה כל אחד לוקח, והם לקחו עליהם שמירת שבת, והם הבטיחו שבשבת הזאת הם שומרים, ולא הסכימו לבוא איתם. זה שני הילדים שנשארו חיים. הם אמרו בהלוויה קדיש. בתור העפה, מה אני אגיד לכם? שבת היא לא למכירה. שבת לא משחקים איתה. שבת זה דבר חמור ביותר. יהודי יש לו תמיד שני אותות. על פי שניים עדים יקום דבר. שבת, ראשי תיבות שבת, ברית, תפילין. ביום חול יש לך שני עדים. מי הם? הברית והתפילין. אז על פי שניים עדים יקום דבר. ביום שבת אין תפילין, אז יש את העד השני, ברית בשבת. אחד שלא מניח תפילין ולא שומר שבת, חסר לו בעדות. הלו, אתה רחוק מהקדוש ברוך הוא. בן אדם, למה אתה משחק עם השבת?
למה אתה משחק עם השבת? למה אתה חושב שאתה יכול להרוויח מזה? לא, אני רק נוסע עם אשתי, כי אנחנו צריכים לנסוע, כי... אין כי, אין כלום. אח שלי, לא יועילו שום תירוצים לחילול שבת. שום תירוצים. חוץ מוודאי, פיקוח נפש שדוחה את השבת. זה ודאי. שם הזריז נזכר, כתוב. מי שיותר זריז, יש לו שכר יותר גדול, לחלל שבת בשביל להציל חיים. אבל מה? לשחק עם השבת? ניסע לפה, ניסע לשם, ניסע להורים, ניסע לדודים, ניסע לטייל, ניקח את הילדים לגינה, תקח אותם ברגל. תקח אותם ברגל. חסר לה ללכת? חסר לך למלא את השבת? כל אחד מאיתנו יודע. שבת זה החיים שלנו. שבת זה הברכה שלנו. שבת זה הצלה שלנו. שבת זה השמירה שלנו. יותר מי ששמרו ישראל על שבת, שמרה שבת על ישראל. כל אחד מאיתנו יהיה קנאי לשבת. ישמור עליה בקנאות רבה, לא יוותר. לא יוותר. ילמד את ההלכות כמו שצריך. כל פעם כמה הלכות. ידע בדיוק מה מותר ומה אסור. הלכות מוקצה. מלכות מוקצה אנשים בכלל לא... יש כאלה בכלל אין להם שום שמץ של מושג. מה זה כלי שמלאכתו לאיסור? מה זה כלי שמלאכתו ליתר? מה זה מוקצה מחמת גופו? מה זה מוקצה מחמת חסרון כיס? מה זה... מה הכללים? מה זה מחמת גופו? מה זה טלטול מן הצד? מה זה טלטול בגופו? לא יודעים הלכות בכלל. וחבל. האדם לא יודע מה הוא עושה בשבת. האדם בשבת לוקח קליפה של גרעין, נוגע בה, זה מוקצה, אסור לגעת בזה. קליפה של פיסטוק זה מוקצה, אסור לגעת בזה. קליפה של ביצה זה מוקצה, אסור לגעת בזה. איך כן מנקים, איך כן... צריך לדעת, ללמוד הלכות, איך עושים את זה. וזה חבל. קדוש ברוך הוא יהיה איתנו. לשמור אותנו בזכות שבת קודש. כל כלל ישראל. שבת היא מלזעוק ורפואה קרובה לבוא, בעזרת השם רפואה לכל החולים. ובריאות לכל הבריאים, והשם יתמיד בריאותנו, וזכה אותנו באמת לשמוע כבר שהמחלה הזאת ברחה ונעלמה מן העולם. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן. שוב פעם, אחים יקרים, אני חוזר ואומר לכם ומודיע לכולכם. מתקרבים אנו לפסח. יש משפחות שאין להם מה לאכול, אין להם מה להתחיל לחשוב על הפסח. כל אחד יכניס את היד לכיס וידאג לאחרים. סל למשפחה 500 שקל, לא בשמיים. מי שרוצה שתי סלים, ייגח שניים. מי שרוצה חצי סל, חצי סל. אבל אל תהיה מחוץ לתמונה אח שלי. חייב להיות שותף בזה, זה מצווה וזה חיוב בהלכה. שכל אחד ידע. צריכים להתאמץ עבור המשפחות הללו. לא ייתכן שאנחנו נשב בסובים, בליל הסדר, כל אחד על הפנדי ויאכל בשר ויהנה במטעמים, ושתי יין, והוא מסכן יושב בבית ושותה את הדמעות שלו, בוכה. למה? למה שיהיו ילדים רעבים בליל הסדר ולא יהיה להם שמחת חג חס ושלום? למה? כל אחד מאיתנו ירגיש את זה, שזה משפחה שלו, שזה אחים שלו. כולנו בני איש אחד אנחנו. כל ישראל ערבים זה בזה. כשבחור יעזור לנו, באמת שכל אחד מאיתנו יזכה להיות תמיד מהנותנים ולא מהמקבלים. לא נצטרך לידי מתנות בשר ודר, ולא ידע על בעתם. אותי, מי רוצה לקחת סל מרים יד? סל, 500 שקל, שאני מברך אותך, אתן לך משעות לבחל לטובה ולברכה. עוד מי רבותיי, לוקח סל להציל את המשפחות הללו בפסח והוא מציל את עצמו. נדעו לכם, צדקת הציל ממוות. מה מסכת שבת? זה הצלה גמורה לאדם. 500 שקל, הצלה. מי עוד לוקח סל רבותיי מרים יד? אני צריך עכשיו לוחש לכם באוזן, אל תיקח, אל תיקח, חכי עוד מעט, הוא יעבור כבר, הוא ישקע, עוד רגע הוא ישתוק. עזוב, עוד רגע, אל תפחד, עוד מעט, הוא יפסיק לדבר על זה. כן, אבל בעולם הבא אתה תיחס עליי שהפסקתי לדבר על זה. יש לך הזדמנות היום? או שלא תהיה לך הזדמנות אחר כך. יש עוד מישהו שרוצה להיות שותף? טוב, אני מקווה ומאמין שכולם פה בטח צדיקים נסתרים ולא רוצים שכולם ידעו מה הם עושים, מביאים את זה בשקט. ככה אני נוטה להאמין. אז כל אחד באמת שידע שגם אם אתה באמת חושב שאתה לא יכול, אני יכול לגלות לך שאתה כן יכול. איך? אוקיי, יכול להיות שאין לך 500 שקל, גם אין לך 250 אולי. יכול להיות. אבל אין דבר כזה שאתה לא יכול לארגן את זה. אתה תביא 50, אחיך יביא 50, אחותך תביא 50, הוא יביא 100, הוא יביא 200, זה יביא 30. ביחד פרוטה לפרוטה מצטרפים לחשבון גדול. ואז אתה יכול לבוא שבוע בגדירה, והנה, והשגתי. אז אני מבקש שכל אחד יעשה את המאמץ הזה,
שככה אנחנו מצילים את עצמנו ואת עם ישראל מגזרות קשות, ורודו לכם שאנחנו דואגים אחד לשני, זה הצלה.